עכשיו לגבי שנאה ואהבה אינסופית. אז בוא, אתה רוצה לחזור על השאלה? כן. אוקיי. בשנאה או אהבה אינסופית, מדובר שהאדם לא מרגיש את המושא שכלפיו מבטא שנאה אינסופית או אהבה אינסופית. אז לפי זה יש כמה שאלות בזה. שאלה אחת, מה היחס או מה הקשר, או האם זה אותו דבר למושג של ההדחקה והכחשה שהפסיכולוגים מדברים עליו? זאת אומרת, יש מציאות קיימת ותייחס אליה כלא קיימת. זה נקודה אחת. נקודה נוספת. כן, זה קשור. שנאה אינסופית והדחקה אינסופית והכחשה, זה הכל קשור. אלא מה? כשאני מדבר על אינסופי, זה לא קשור. מה זה הדחקה או הכחשה? לשנוא משהו, אתה שונא אותו, אתה לא רוצה לחשוב עליו. זהו, אבל אני מדבר על אינסופי. כי אם אתה לא תרצה לחשוב עליו בשלמות, אז הוא לא יהיה קיים, לא יהיה יותר בעייתי. הם מדברים על הדחקה והכחשה סופי. לא אינסופי. כשאתה אומר, אני יכול, בוא נדחיק את זה, בוא נכחיש את זה. לא שאם זה קיים, מה זה שאני מדבר אינסופי פירושו שאם אני רק יכול לחשוב על האפשרות שאני אחשוב על הדבר, אני לא רוצה להיות קיים. אז זה אולי עונה לי גם על השאלה השנייה, שזה... כי הייתה לי שאלה, האם יש דבר שקיים ואני לא מודע אליו בגלל שאני שונא אותו שנאה אינסופית? כן, אבל מבחינתך זה לא קיים, אבל... אז הוא לא יהיה קיים גם, אף פעם? אצלך בעולם שלך לא. אלא אם כן לא תשנא אותו כל כך. אז הוא התחיל להיות קיים. מה נגיד כרגע? לא, אבל איך יהיה קיים? אה? אם לא תשנא אותו כל כך, אם תשנא אותו פחות. יש משהו נגיד שלא קיים בעולם שלך. מה לא קיים? יש משהו שאתה שונא אותו כרגע בשנאה אינסופית, שהוא קיים בעולם שלי, בעולם שלך הוא לא קיים. מה הפיל של נמצא ולא נמצא פה בו זמנית? בעולם שלי הוא קיים, בעולם שלך הוא לא קיים. למה? כי אתה שונא בשנאה אינסופית את השכל שאומר שדבר בהיפוכו יכול להיות נכון בו זמנית. בגלל שאתה שונא את השכל שאומר שדבר בין שיש ואין זה אחד, בגלל שאתה שונא את השכל הזה, לכן מבחינתך הוא לא קיים, לכן כל פעם שמדברים איתך, זאת אומרת, זה כלום. הוא לא אמר כלום. מה לא אמר כלום? הוא דיבר. לא, הוא כלום. הוא סתם בלבל את המוח. הוא סותר את עצמו. הוא לא אמר כלום. זאת אומרת, אני מתכוון שיש כאלה נגיד ששומעים, הוא לא אמר כלום. הוא סתם בלבל. הוא אומר דברים שסותרים. הם כל כך שונאים את השכל שאומר שדבר בהיפוכו זה אחד, עד כדי כך שכל פעם שאומרים לו דבר בהיפוכו, הם אומרים, עזוב, זה כלום, זה כלום. מה זה כלום? זה לא כלום, זה דבר גדול. לא, זה כלום. כי הם שונאים, למה הם שונאים את השכל הזה? כי הם חושבים שהשכל הזה מאיים עליהם, שהוא יגרום להם לא להיות קיימים, וכל מיני סיפורים. הם כל כך שונאים אותו עד כדי כך שכל מה שנובע ממנו לא קיים מבחינתם. אבל מה אני עושה? אני גורם להם לאהוב אותו. מה אתה אומר שדבר מהיפוכו זה לא אחד? בוא נסביר לך, וככה, וככה, וככה. אז הוא אומר, מה באמת? אולי זה אחד? אולי באמת נכיר בו? אז לאט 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 לאט, הם פתאום דברים שהם חשבו קודם שהם בלתי אפשריים, שזה אומר כאילו דברים שמבחינתם היו לא קיימים, פתאום מתחילים להיות קיימים. למה? כי הם התחילו לאהוב את השכל שממנו נובעים התובנות האלה. כאילו יש תובנות שקיימות, אבל אתה לא יודע שהן קיימות. למה אתה לא יודע שהן קיימות? כי אתה שונא את השכלים שמהם הם נובעים התובנות האלה. אתה מבין? ברגע שאתה מתחיל לאהוב את השכלים האלה, מתחיל להתבונן בהם, אז פתאום גם התובנות שנולדות מהן גם באות. רגע, אבל אם באמת אני שונא את זה, שנאה אינסופית, אז איך אני באמת יכול להשתחרר מהשנאה הזאת? תשובה. זה אף פעם לא באמת אינסופי.
הבנת? אם באמת זה היה אינסופי, לא היה אפשר לשנות את זה, אבל זה לא באמת אינסופי. אז אין מושג כזה סינא אינסופי באמת? יש מושג כזה. אז מה? יש פה דבר מפוכו. כי בעצם השאלה היא איך מכלום נהיה משהו, איך מאינסופי, אם שנאת את הדבר בסינא אינסופית, אז איך פתאום אתה לא שונא אותו? זאת אומרת, איך מכלום, איך מאינסוף נהיה צמצום? זו אותו שאלה. אותו שאלה, איך באינסוף נהיה צמצום, איך נוצר שינוי באינסוף. אם יש משהו שאתה שונא אותו בסינא אינסופית, איך פתאום הוא נהיה למשהו? זה כמו לשאול, מה מחליט? שיש שינויים, או למה יש שינויים, או איזה שינויים? זה קשור לאחת הסוגיות? אם יהיה לך שכל יותר גדול, אותי לך את השאלה. כן. טוב. הנושא הזה מובן, ברור. כן.